ניצוש, את מוכנה? ניצוש! היא לא מוכנה. Somebody's getting married. Somebody's getting married. רוצים לספר לי איך ניצה ואביתר התאהבו? זה אני פחות יודעת. לדעתי זה קשור באיזשהו נושא של חשבון טלפון של אורנג', אבל יכול להיות, אני לא יודעת. ניצה מחלקת חשבונות, אביתר נהיה איזה צוות שם של אלה שעונים לטלפון, אז בטח זה היה קשור באיזושהי צורה לחשבון טלפון שהתפספס. אביתר הלך יום אחד לעבודה באורנג' וחזר הביתה די מאוחר, אני כבר ישנתי. כשקמתי בבוקר מצאתי על הפריג'ידר פתק, אמא, היום הכרתי את אשתי לעתיד, את ניצה. בוודאי שהלכתי והערתי אותו, מה פשר בפתק, והוא אמר לי שמצאת בחורה הכי מתוקה, הכי חיובית, הכי בעולם, ושהיא הבוסית שלו. היא חשבה שהוא חתיך, גבוה, ואורז. אני חושבת שגבוה. והוא חשב ש... צוחקת, הופעה וצוחקת. כן. תכלס, עזבו אתכם שטויות. אבי הייתה בניצה כיחידה שמוכנה. מוכנה למה? היחידה שמוכנה שהוא ידבר אליה בטלפון כמו איזה גייז. היי שמופי. טוב, אז הם החליטו לטוס לטיול גדול סין מונגוליה. לא בדיוק ברור לי מה הם חיפשו שם. בטיול היה להם כיף, אבל אחת המטרות הייתה לשמוע את המוזיקה המונגולית ולחקור את הקול שלהם, והקול היה בעצם משהו דומה לזה. בכל מקרה, כשהם עלו לרכבת, אז שני החבר'ה הליצנים האלה לא יכלו לעצמם כסף, והם בערך יום וחצי חיו על במבה, על שקית במבה ושני בקבוקי שתייה. זו הסיבה שהם שניהם כאלה רזים היום. הוא יקפוץ מעוגה בחתונה? זהו, וממונגוליה הם התגלגלו לסין, היה להם שם בלגן במעבר גבול, גנבו להם את הארנק, לא היה להם כסף, לא היה להם אוכל. לקח כמה ימים עד שהם הגיעו במקרה לאיזה קבלן אחד, נראה לי, קראו לו יאו צ'או אי טונג, משהו כזה, קבלן בניין, והוא אמר להם שהוא יסדר אותם. והוא סידר אותם, שלח אותם לארץ, זה כן, אבל עם ויזה של פועלי בניין, וזה בא קומפלט עם דירה בתחנה מרכזית. הגיעו לשם, לקח להם זמן להתארגן, אביתר התחיל לעבוד בבנק, ואז ניצה התחילה חזק בקטע הזה עם העוגיות. זה היה עניין טוב, העוגיות. ואז אני בא הרבה יותר. אביתר החליט להציע נישואים לניצה, קנת הבת, ומאוד התלבט איך לעשות את זה בצורה אוריגינלית, בצורה שונה, ולרגש אותה. וכידוע, שלקנים זה אחת האהבות הגדולות של ניצה, אז הוא לקח אותה לחייבר, לראות שלקנים. ושם אביתר קרא בערך לפניה, הוציא לה את הטבעת, הגיש לה אותה, נעד לה אותה על האצבע, והציע לה את הנישואין. אבל מה שלא ברור לי, למה דווקא בחייבר בחולון? בדיוק באותו יום אבי התקשר אליי, שאל אותי אם אני רוצה לבוא לחייבר בחולון. אמרתי לו, מה אני אעשה בחייבר בחולון? אמר לי שבנק לאומי נותן קופונים לחייבר. יום אחרי זה אני נכנס לאינטרנט, אני מגלה ש15 עובדי בנק לאומי הציעו נישואים בחייבר בחולון אתמול. מוזר מאוד. כי אין מקום כזה בשום מקום. בניצה. בניצה? וניצה. וניצה. טוב, וניצה, שיהיה לכם המון מזל טוב, בשעה טובה, ויהיה
חיים מתוקים כמו הבסטה הזאת. והרבה אהבה ואושר ובריאות. מזל טוב, שעה טובה. לילדים ולילה טוב, לחתים ולחתום, לנינים ולנינות, ב-15 לירות. נמצאו, אוהבים אותה, אביתר נתת אותה. של מי זה חבר'ה? שלך. הנה על העולם 5 שנים חתונה, הנה על העולם לאבד את זה בעסקים, הנה על העולם בבקשה. תן להם בידיים. לאבטר וניצה, הנה על העולם. אחלה חתונה, אחלה חי שלכם, הנה על העולם הבא. שמור את היד סגורה, אל תפתח אותו יותר מדי. אל תשחרר כסף. ותן לה, שתחיה. הייתי נותן לה שיהיה לה הפקדה חודשית מדי חודש, לאיזושהי תוכנית חיסכון, וזהו, אני לא חושב שהיא תצא במסגרת אשראי. זה הכל. זה מאוד מרגש אותי. כל טוב, הרבה סבלנות, הרבה אהבה. יהיה להם שלום בית כל החיים. אמן, אמן. אמן, וגם בקרוב אצלך. Somebody get some flowers, somebody get a ring, somebody get a chapel and a choir to sing, somebody get an organ to play, 'cause somebody's getting married today.